איתו לגלות הקשה והמרה, להתמודד נגד עולם האלילי, נגד הנצרות, נגד האסלאם, ובדור שלנו הקומוניזם, והיום יש סוציאליזם ועבודה זרה ששמה אגואיזם. זה הקידומו האישי של כל עין. כן? ביקשו, וגם הפיקוד ביקש לא למות פה. כן. טוב. כן. כן. אז המשמעות של ניצחון הזה זה לא הסתמצים רק לאותו דור, לכן הדברים האלה לא התבטלו, בגלל ששאר הדברים היה לזה זמני, נאמר שזה התוקף או הרושם שלהם, אין לזה לנושא לדורות, מה שאין כן התשועה הזאת, אני אומר בייחוד על חנוכה, שניצחון והתגברות של תורת ישראל נגד תרבות המערבית, מה שיש היום, מה שמכונה תרבות המערבית, היסוד שלהם, זה מיוון. המשחקים, השעשועים, לחם ושעשועים, גם אז, כשסנאטור רצה להיבחר, היה מבטיח להמונים לחם ושעשועים. והיום כשאחד רוצה להיבחר, מה הוא מבטיח להם? אם תבחרו בי, אני אביא לכם את השלום, אני אביא לכם סגסוג כלכלי, ומה הוא לא יביא? חוץ מקידומו האישי, מה הוא לא יביא? הוא יביא שלום כמו שאני אגיע לירח. אז נושא של חנוכה זה התגברות רוח ישראל נגד תרבות יוון. עכשיו, בני החשמונאים, העוז והגברה שהם גילו, זה צריך לשמש לנו גם היום, לא להיות תכנונים ולדעת שארץ ישראל שייכת אך ורק לעם ישראל, והמקום הקדוש הזה שייך אך ורק לעם ישראל. ולי אין ספק שאחת הסיבות שאין לנו שלום זה בגלל האדישות חלק גדול מהציבור, ובגלל המדיניות החולשתית שרוצים להסגיר את ארץ ישראל, כולל המקום הזה, לידי רוכבי הגמלים. אז הקדוש ברוך הוא מחזיר לנו את זה דרך הדלת האחורית, מה שהולך בעזה. הטרור ילך ויגבר כל זמן שלא יכירו שארץ ישראל שייכת באופן בלעדי לעם ישראל. אין שום זכות לאומית לאף עם על הארץ הזאת. אם אדם בור פרטי מעם אחר, הוא מקבל מרות של שלטון ישראל, אז איך אומרים? תפדל. בתנאים מסוימים הוא יכול להיות בארץ. אבל מושג של ישות לאומית, אין דבר כזה. אף פעם לא היה פה דבר כזה. ולא יהיה דבר כזה, אנחנו מקווים. וכל אלה שניסו לעשות את זה, יקבלו את זה דרך הדלת האחורית. לכן אני אומר שמימי חנוכה האלה צריכים לשאוף את העוז ואת הגבורה, לראות למרות שאנחנו מועטים מבחינה כמותית, אבל יש לנו אמת נצחית, ואני אומר שיש לנו אמת והתנצח. מה שהם אומרים, יש לנו אהבה והתנצח, זה טוב בשביל החנונים. אנחנו אומרים, יש אהבה, צריכים אהבת השם, אהבת ידידים, זה אני לא אומר שלא צריכים אהבה. אבל לא לעשות פולחן, אין דבר כזה. האמת האלוקית, שאנחנו ננחך לא רע, התנצח בסופו של דבר, ונזכה באמת שלא ירחק היום, שהמקום הזה יוחזר קודם כל לבעלות של עם ישראל, יבנו פה בית כנסת, כמו שרב טוקוצ'ינסקי כותב בספרו, חלק חמישי, אז הוא קרא את זה להקים פה בית כנסת. אז היה ככל הקורא במדבר, לא נתנו יהודים בכלל לעלות. היום הרשות נחלשה קצת, לפחות יהודים עולים, וכל מה שתתגבר התשוקה לעלות למקום הזה, יבוא זמן גם שנוכל להתפלל פה ונוכל ללכת בצורה חופשית. בינתיים, עדיין אחוי שכח זה ארץ. אנחנו צריכים להיות מבחינת מוסיף הולך, אורה וגבורה צריכים. לא להיות חנונים, והקדוש ברוך נותן לנו את הכוח, ננצל את זה, ובאמת שבימינו נזכה לראות ישועת השם על עמו ואנחנו טוב. אני רוצה לסיים עוד משפט אחד. מה שאנחנו אומרים בתפילה, על הניסים ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לבתינו. בשלום הניסים ותשועות, אתה מודה לשם. מה שייך להגיד ועל המלחמות שעשית לבתינו, וכי עם ישראל הוא עם מיליטנטי ששואב מלחמות? שמעתי פעם הסבר יפה, הפירוש שככה, שלפעמים ישנו מצב שעם צריך לצאת למלחמה. אם יש לו העוז והגבורה, הוא יוצא ומנצח. אבל אם הם חנונים, הם אומרים שהתאפקות זה גבורה. איך כתוב אצל המן? והתאפק, המן. זה גבורה, בקיצור, לא רוצה להרחיב את הדיבור הזה. כשאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שנתן לנו את הכוח אז לצאת למלחמה, זה פשוט על המלחמות שעשית לנו. הלוואי. ומנהיגי ישראל, יהיה להם העוז והגבורה להגיב איפה שצריך להגיב, לנקות את הארץ מהמחבלים ותמוכיהם וגמליהם, את כולם, או לסעודיה או לדרום אפריקה, כל מקום שהם רוצים, לא פה, לנקות את הארץ, ואז נזכה באמת לשלום אמת. אמן. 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 אמן.
השם, רבנים רבים הגיעו. אתה מתעסק בהסרטות? לא, אין לי חובבה. הרב אלבו! אלי מימין, אלי משמאל, ונפגשים ואומרים שלום שלום, הכל שלום. ברוך השם, נזכרנו במשנה הזאת. אם אין כהנים, אז אנחנו נהיה בני כהנים. אם אין נביאים, נהיה בני נביאים. חנוכה זה חג של אסתר, אומרים. ככה ראיתי בספרים, אומרים שחנוכה זה חג של אסתר. למשל, בתורה, זה מובא אחרי המועדים, מיד כתוב הפרשה של בעלותך את הנרות. אחרי פסח, שבועות, ראש השנה, סוכות, מיד יש בעלותך את הנרות. זה מרמז את החג הזה של חנוכה. עם זה שמו את זה מיד אחרי המועדים, ככה אומרים. כל הדבר הזה של אנחנו יודעים שאפילו בזמן הגמרא לא כתוב פרק, מסכת חנוכה, אין כזה דבר. כמו שיש מסכת ראש השנה, מסכת סוכות, אין מסכת חנוכה. במשנה זה מוזכר בקושי ברמז על אחד שהזיק. מה? כן, לא במועדים בכלל, על אחד שהזיק. זה איפה במשניות? שמונה פעם פעמיים. גם בזוהר לא מעריכים על זה. בקיצור, זה חג של מוסתר. אומרים שהנרות שמדליקים בחנוכה זה למדבב נרות. כן? למדבב כל הנרות ביחד. למדבב כנגד האור שבעת הימים שהיה למדבב שעות שנעלם. האור שבעת הימים זה כנגד זה. בקיצור, הקול שלך, המדבב צדיקים נסתרים, וזה היום זכינו ברוך השם לראות, לקבל פניהם של המדבב צדיקים נסתרים. וכל פעם שאנחנו הולכים ביישובים לדבר, לבקש מאנשים, אומרים לנו, מי הרבנים שתומכים בכם? זה תמיד הדברים האלה. אם תגיבי, אז אנחנו אומרים, כל הרבנים האמיתיים של הדור, אומרים לא, ללמוד מה שהיה בחנוכה. זה זכר, זה חנוכיה וחינוך, חינוך איך לעשות את זה בפעם הבאה. אומרים שאנחנו נעלה על כנפי נשרים, ככה סיפרו בפולניה, הרב הרי גם כן כמונו, יוצאי פולניה. אבל היהודים מה היו אומרים? אומרים אנחנו כבר יהיה היום משמיים. אומרים שנמתין עד שיבוא משיח ובינתיים לא נעזוב את פולין. או בדיוק, לא נעזוב את פולין, עד שיבוא בית המקדש משמיים, עד שיבוא בית מקדש משמיים, מטוס משמיים, אונייה משמיים, הכל יבוא משמיים. ברוך השם, אנחנו צריכים, יש לנו את האפשרות היום ללכת בדרכם של החושמנאים שמסרו את נפשם, וכל הניסים והנפלאות שאנחנו חוגגים היום זה על ידי זה שהם מסרו את נפשם. אנחנו היום רק אוכלים את הלביבות שבזכותם, אבל הם לא התחילו עם לביבות ולא התחילו עם נרות, הם התחילו עם מסירות נפש. הם עשו דברים שלא היו מקובלים לא על האויבים ולא על הידידים ולא על העם שלהם ואפילו לא על המנהיגים שלהם. ובזכות זה שהם מסרו את נפשם ובאו, זה דווקא בזכות הלמדבב צדיקים. אגב, בני חשמונאים שאנחנו עד היום נהנים בזכותם, הם לא היו מהתנאים או מהמקובלים, לא היו הצדיקים המפורסמים. הם היו מהרבנים הלמדבב צדיקים, לא מהרבנים המפורסמים. הם נודו בי, בסדר. כן, כן. הקחניק ההוא, ההוא. אנחנו שהשם... אשרי העם שככה לא כתוב. ואשרי הדור שגדולים נשמעים לקטנים והרבנים שהסכימו להקשיב לי, ואנחנו בזכות הכוח הזה שהרבנים הסכימו להקשיב, נמשיך ללכת ולכל עיר וכל כפר. מויסי ואילך. מויסי ואילך, השם יעזור, שנוכל כל הזמן ללכת ולכל עיר וכל כפר ולספר. ראינו, באנו וראינו. רב יצחק לוי, סליחה. שלום עליכם, חנוכה שמח. זה המדריך של המדריכים, כדאי שהציבור ידע שכל מי של היום אומר, מוסר פה לימוד, זה הכל מתלמידיו של הרב יצחק לוי. גם אני זכיתי להיות בין תלמידיו. רבוי זין. ניסים בימים ההם, כן. בזמן הזה. כן. מברכים על הזמן, אבל יש במשנה ברכה קודמת, נאמר במשנה בברכות, מי ש... ראה מקום שנעשו בו ניסים לישראל, ניסים לישראל, במקום הזה. אז אפשר לברך.
אנחנו יכולים לברך שעשה ניסים, לא רק בימים ההם בזמן הזה, אלא במקום הזה. היה לו תכנות 13 השתחוויות מול 13 הפרצות. נו, אז בואו נגיד, ברוך תגיד. ברוך, נו. ברוך שעשינו ניסים לאבותינו במקום הזה. אמן, אמן. אז אני אברך שחיינו ברשותכם, למה? הנה כן, הפרצות שהשתחוו מול הפרצה שהיוונים פרצו. ופרצו חובות מגדליי! זה הכל שפרצו את הסורג. הניסים פה... אנחנו משתחווים. אני אברך שחיינו ברשותכם, למה? זכינו שהיום יצא ספר חדש על המנורה. אור חדש על ציון. עכשיו זה כמו שגם בסוכה, האמת היא שצריך לברך שחיינו, מתי שתוקעים את המסמר הראשון בסוכה. כשעושה סוכה, ככה אומר ירושלמי, גם הרמב"ם מביא את זה. שמתחילים לעשות, צריך להגיד למעשה שחיינו. מה שאנחנו אומרים שחיינו זה עלי שבסוכה, זה כבר כשנכנסים, מקיימים את המצווה בפנים. אז פה אנחנו, זה למעשה, זה המסמר הראשון לעשיית מנורה, אשרינו שזכינו לעשות את המנורה, כפי שכולנו מכירים אותה, אבל צריך עדיין מנורת זהב, טהור, פשוטו כמשמעו, ולכן, וזה מפורט כל זה בתוך הספר, המשקל, שכיכר זהב טהור וכו' וכו', תרשו לי. למערך שחיינו ברוך אתה אדוני אלוהי למלך עולם שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אם הזכירו פה את הניסים, זה הראיה, המקום של הניסים, זה תמיד היה ניסים, ויש את עשרה ניסים שהיה במקום הזה שכולם יודעים, ובזכות הניסים שהיה כל הדורות, אנחנו צריכים לקוות שגם בימינו, שאנחנו מצפים באמת לניסים, אבל אף על פי שיורדים ניסים משמיים, מצווה להביא מן האידיוט, זה צריך תמיד לזכור. כל הניסים שהיו משמיים, היה אש משמיים, הכל היה. אבל המצווה מתחילה מן האידיוט. וזה המקום של החנוכה שדיברנו שהכל במוסתר, ואנחנו צריכים לעשות כאילו אנחנו עושים. משמיים כבר יעשו את כל הדברים הנסתרים. זה החנוכה, זה החג היחיד שהוא נעשה גם בארץ, כן? כל החגים הרי מחוץ לארץ היו. חנוכה, החג היחיד. לכן פה אומרים הלל, ועל פורים לא, ואחת הסיבות... לכן, כן, זה הסיבה שאומרים הלל... רגע, מתן תורה היה בחוץ לארץ! מתן תורה בחוץ לארץ. כן, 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 כן. כתוב, לא, כתוב שיכנסו לארץ עם התורה, כך כתוב. ואחר כך זה נהיה ארץ ישראל. שעה! כתוב מפורט בספרים שמתן תורה הר סידאי בערך חזרו וקיבלו את התורה בירדן על סף כניסה לארץ. חזרו וקיבלו את התורה. רגע, מה? אני לא מדבר אחרי שקיצו סיני זה ארץ ישראל לפי שלך. אתם מוזמנים פה לשחיינו שנברך על ספר הגבולות שהולך לצאת. אני רוצה לומר משהו גם כלפי הדברים אומרים הרב ישראל רוזן, כן, חשוב לנו לדעת בשמותה. בכל רם, בכל רם. כן. הרב רוזן. ודאי שכל העניין של החשמונאים התחיל ברוחניות, התעוררות רוחנית עם הצדיקים הנסתרים, אבל זה לא נכון לומר שכל מלכות בית חשמונאי היה צדיקים נסתרים, ולא כל מלכות בית חשמונאי היה התעוררות, להפך. אנחנו יודעים היטב ונהיה ריאליים שמלכות בית חשמונאי, חלקה הגדול אחר כך היה ירידות, ירידה ברוחניות, וגם אפילו בפזילות לעם נחר, ואף על פי כן הרמב״ם פותח את הלכות את חנוכה בפרק ג' הלכות מגילה, שחזרה מלכות לישראל יתר על 200 שנה. זה הוא כותב עוד לפני פח השמן. ועיקר עניינה של חנוכה זה שחזרה מלכות לישראל, זה הצד הלאומי. שחזרה מלכות ישראל יתר על 200 שנה, גם שהיה לנו מלכי בית חשמונאי, שחלקם היו מרשיעי ברית וחלקם היו צדוקים, ובמושגי ימינו היו חילוניים או רפורמים, או איך שנקרא לזה, ומקדש אורדוס, שחזל משפחים אותו, הוא נבנה על ידי אדם שלא היה מן הצדיקים הנסתרים. והיה להפך, היה אפילו מן החילוניים, אבל היה כנראה עם איזשהו רוח לאומית, זה פרשה בפני עצמה, פרשה בפני עצמה, פרשה בפני עצמה, הרב קוק כותב, הרב קוק ב... אחרי שהרג את כל ישראל, שמה? שמה? אחרי שהרג את כל ישראל. אורדוס בנה את בית המקדש אחרי שהרג את כל הרבנים. כן, כן, אמרתי, אחרי שהרג... זה היה תיקון, זה היה תיקון. הרב קוק כותב באחת האגרות שזה שארץ ישראל נבנית בידי חילוניים בתקופת הציונות, זה כמו אורדוס. כך הוא מזכיר את אורדוס בהקשר הזה, זה הסוד ההורדוסי,
שהקימו את הבניין דווקא על ידי הרב קוק באחת האגרות. באחת האגרות כותב רעיון כזה, שזה הפרדוקס, הוא כותב משהו כזה, הפרדוקס, האורדוקס, היא לא מילה פרדוקס, הוא משתמש בזה מילה במשמעות הזאת, אתה לא זוכר את הלשון, וזו המציאות שאנחנו צריכים לראות בה גם כן גדולה, לא רק לחשוב שהכל נעשה על ידי צדיקים נסתרים. ומלכות לישראל זה עניין גדול לפני עצמו. חשבתי גם שיום אחד בחנוכה, אפילו אם לא היה נס של פח השמן, היו קובעים הניצחון הלאומי, כן, בדיוק. ואני חשבתי, ועד הבא, אני רוצה פה לשאול את כבוד הרבנים, הביטוי הזה, בדליקו נרות בחצרות קודשך. חצרות קודשך, זה מופיע, אולי, אני לא יודע, אולי כתבתם על זה, יש בחצרות. מה זה חצרות בית השם? חצרות בית השם, יש בהלל. חצרות, וטוב לי יום בחצריך. מה זה חצרות? חצרות זה מדרגה יותר נמוכה מהבניין, בלי ספק. חצרות זה המבואות, זה העזרות, זה המקומות הפתוחים, המקומות הפרוצים. והדליקו נרות בחצרות קודשך, לא רק בבית, אלא גם על פתח ביתו, גם בחצר. והחצרות, זה בא לומר שגם אם אנחנו נמצאים במדרגה של חצרות בית השם, אזי בתוככי ירושלים, הללויה, ואנחנו משבחים ומודים גם על מדרגת חצרות, וכנראה שכך מתחיל ההתקדמות, ולא דווקא לחשוב לאידיאליזציות של ישועה על ידי הצדיקים הנסתרים, אבל אנחנו לא חולקים כמובן. עומר, עלי אתה לומד שחצור? יש אנשים שהשתתפו, אני ראיתי. אני מבקש, תמשיך. אני מבקש, לא, אני אזרוק לך בחוץ, שאני אצא, אני אעקר אותך בחוץ, בסדר? ועכשיו כולם נמשיך. אתה יודע שהודדת עכשיו את התרוקה בחוץ, בסדר? אני מבקש שכולם נמשיך. אתה יודע שאתה משתלם איתך. שבדקו אותם בפחמן 14 וגילו שהם פרופסור מילי ליפשיץ מאוניברסיטת תל אביב בדקה והיא הייתה חד משמעית פחות חלקם עלונים בארזים שמה, אבל השאלה את גילם לא, חלקם מ-2700 שנה, חלקם מבית מזרע אבל היא כתבה, יש את זה תכתוב, יש מאמר שהיא כתבה פרופסור מילי ליפשיץ, היא כתבה שזה אבל היה לה חתיכה קטנה, היה לה חתיכה והיא אמרה לי שהיה לה חתיכה בערך 5 סנטימטר והיא גמרה את השימוש, היא זרקה אותו, היא אמרה, מה אני צריכה את זה? המחקר כתוב. אבל מה שכן צריך לדעת, תמיד המקורות האלה היו מונחים בדרום. למה העבירו אותם לפה? זה ברור לחלוטין שהעבירו אותם לפה, כיוון שמי שמבין, אנחנו נמצאים כרגע בפינה הצפון-מזרחית. בפינה הצפון-מזרחית נמצאת לשכת העצים. אז רצו שכל מי שעובר לפה יזכור את לשכת העצים, לא רק בגלל לזכור את לשכת העצים, כי לפי חז"ל, גנוז מתחת ללשכת העצים, הארון. של בית רבן גמליאל, הם משתחווים. של בית רבן גמליאל. הרב מנחם, שהוא לא יכל לבוא, ורצה לבוא, ועוד כמה, אבל הרב חיים לויק, שהוא... אין כבוד לפני המקום, אז רק רצינו שיגיד לנו כמה מילים. הוא נמצא כאן. יעמוד שם, כי אשר יצר את האדם בצלמו. רק להציג את כל השמות של כל הרבנים. לא התכוונתי לומר שני רבנים גדולים, אני בטל ומבוטל. אבל כבר הזכרנו אותם נורא, אנחנו יודעים שבחסידות, גם בעולם הפנימי, יש אור ישר ואור פנימי. יש אור חוזר, ויש אור מקיף. אומרים שמאז רוחבן בית המקדש, עוצמת האור שהייתה צריכה להיכלל בתור בית המקדש, פרצה החוצה ומקיפה את כל המקיפים, ודוחה את המזיקים. אנחנו בציפייה שבעזרת השם, על ידי זה שאנחנו מקיפים את הר הבית, אנחנו על ידי כבוד המקדש ועל ידי ההקפה של בית המקדש, מקום בית המקדש, אנחנו נפנה את האור המקיף פנימה ונחזיר את האור אל תור ירושלים, אל תור בית המקדש. כמו שאומר בני יששכר, שעל ידי הדלקת המנורה אנחנו נגלה את האור הגנוז מחדש, ואז ירושלים תהיה ממש אורו של עולם, אור חדש על ציון תאיר, בעזרת השם במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. אמן. תודה על הגשם, סלם מאוד.
דבר יפה, זה רק ממחיש את העניין שבעצם תיאור המקדש שאותו אנחנו מציינים במיוחד בחנוכה, בהדלקת הנרות, הוא נמצא באמצע הקרבות. אז נראה לי שאפשר ללמוד מזה, זה לא חייב להיות בהתחלה, זה לא חייב להיות בסוף, זה חייב להיות הלוז של העניין. זאת אומרת, הכל מכוון אל המקדש ויונק מהמקדש. עכשיו, איך הדברים מתרחשים בפועל, זה באמת, גם איך שמגלגל את זה ריבונו של עולם. עוד נקודה אחת, אנחנו, בלי להרחיב על הפרטים, אבל ברוך השם, בזמן האחרון, אז מי שעדיין לא יודע, אז שידע שבזמן האחרון יש סייעתא דשמיא דרך איזה יהודי שלא נמצא כאן, אבל החברים שלו נמצאים כאן, שברוך השם מוכן לממן ולסייע לקבוצות שעולות להר, ברוך השם ממש בחודשיים האחרונים, אז באמת הדבר מביא להתעוררות, ואנחנו נקווה שזה יוסיף והולך. את הפרטים, מי שעוד לא יודע, אפשר יהיה לספר אולי. ביום שני הקרוב כנס. השקה של הפרויקט הזה, כנס לצעירים, אנחנו הולכים לממן סוכנים... רגע, ביום שני זה לצעירים. כנס צעירים. שהוא איפה יהיה במכון? באודיטוריום של ישיבת הכותל, ביום שני בין 2-5, כנס שנקרא מתחברים ללב, שאנחנו בעצם שולחים... אני... אמרת לי יום יומיים שלשום. אתמול דיברנו? למה? אנחנו היום יום חמישי, יום חמישי. ואסיף השמן בדרך כלל השנה, בגלל שנה מעוברת, זה היה קצת יותר מוקדם, אבל בדרך כלל בחודשי חשוון כסלב, זה הזמן של הבאת ביקורים. וביקורי השמן, הנה רב יהודה מראה פה את הדבר הזה, ביקורי השמן שמובאים כאן, זה ביטוי בעצם, הרי אני מזכיר לכם ששמן ממנו עושים אור, יש פה איזה מעין אסיף שמן מדי רבנן, כידוע בספר השמונאים כתוב שבאותה שנה לא חגגו את סוכות. מדוע? כי היו במערות. ויש הרבה מאוד צדדים שמקבילים בין סוכות לבין חנוכה. העידור, כן, פה מהדרים ופה מהדרים מן המהדרים, השמונה ימים, העניין של פרי החג, מוסיף העניין של... פחות והולך. הם סבו את המזבח עם תמרים, נכון? כנגד הדבר הזה. זאת אומרת, יש פה... מוסיף והולך. כן, יש פה כמה נקודות מקבילות לעניין הזה. נכון, נכון. זאת אומרת, זה דבר מאוד מעניין. זאת אומרת, שבאותו מועד שהאור הולך וגדל, שם גם הקדוש ברוך הוא מבחינה חקלאית בעצם אפשר את האסיף של השמן, ואז גם אפשר להוסיף. גם אגב, עוד הגבלה בין האור של שמחת בית השואבה לבין האור של חנוכה. וזה היבט אחד מאוד מעניין. זאת אומרת, שהוא היבט, הייתי אומר, טבעי. בהקשר לתמונה שרב יהודה הראה, יש, כידוע, יש בתנחום פרשת כי תבוא, יש דבר מדהים שכתוב שמשה רבנו ראה שעתידים להיות בטלים הביקורים, המקדש יהיה חרב ויהיו, לא יהיו ביקורים, התקין משה לישראל 3 תפילות ביום. הרי אנחנו יודעים מהגמרא בברכות שתפילות זה או כנגד תמידים או אבות תקנו, מה פתאום נגד ביקורים? אבל התמונה הזאת מחדדת נקודה מאוד יפה, הרב נריה זצ"ל מסביר את זה מאוד יפה. הוא אומר, אין מעמד פרטי שבו אדם מישראל מגיע למרגלות המזבח כל כך קרוב כמו ביקורים. אמנם לפי הירושלמי, בסוכות באמת היו מקיפים את המזבח, גם כל אחד מישראל, לא רק הכהנים. אבל אדם פרטי מגיע עם הסל שלו למרגלות המזבח ומשתחווה. אין דבר כזה קרוב לפני השם. אין קרוב לפני השם כמו תפילה. אני מזכיר לכולנו את רב חיים על הרמב״ם, שאומר שכל מי שלא עמד לפני השם לא נקרא תפילה, זה מילה באלמה, הוא אומר, מי שלא עומד לפני השם, הכוונה הזאת לא רק של פירוש המילים, הכוונה של עמידה לפני השם היא כוונה יסודית. זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, ואני חושב שהיא גם מאוד מאוד סמלית, זה קשור לדברים שגם הרב ליאור הזכיר קודם, הנקודה הזאת שהמהר"ל מעיד עליה, שכוחם של היוונים לטמא את השמנים שבה היכל. זהו, זה הכוח שלהם. זה מאוד מעניין אגב שהיוונים לא מחריבים לא את ההיכל, וגם הם לא מחריבים גם את הסורג, הם רק עושים בו פרצות. כלומר, ההבחנה הזאת בין מדרגה של קודש למדרגה אחרת, היא בלתי מקובלת עליהם לחלוטין. הם פיתחו מאוד את תרבות הגוף מצד אחד, פיתחו מצד שני מאוד את תרבות הרוח, אבל החיבור ביניהם, מושג הקדושה, הוא דבר שלו. אז הם מסוגלים לטמא את השמנים שבאחד. אבל אותו פח שבחותמו של כהן גדול שנכנס לקודש הקודשים, לזה אין להם יכולת, שם אין להם שליטה. על המדרגה של קודש קודשים אין להם שליטה. ובסופו של דבר,
אני תמיד אומר, למרות שהגמרא בשבת, את זה לא קשרה ישירות לחנוכה, משל, נכון? שם חזל אומרים, וכי לאורה הוא צריך, אלא מעיד ששכינה שורה בישראל, וזה הנר המערבי. וזה מאוד מעניין, הרי בית שני לא שרתה שכינה. בבית שני בפשטות, הגמרא ביומה אומרת שלא שרתה שכינה, לא ארון, לא כפורן, לא קרובים, לא אש מלמעלה, כל זה לא היה. ובכל אופן, יש איזשהו רמז כביכול מלמעלה, מקודש הקודשים, ששכינה כביכול עוברת לקודש. ששכינה שורה בישראל דווקא במנורה ודווקא בנר המערבי. וזה ודאי מתקשר לאותה מסירות נפש, אני מזכיר. החשמונאים זה לא היו המוני המונים. זה משפחה אחת שלקחה על עצמה את המשימה הזאת ואמרה עד כאן, אי אפשר יותר לעבור על זה. התורה שלנו היא נצחית ואי אפשר להתכופף לפני הדבר הזה. וכתוצאה ממסירות הנפש הזאת, עם שלם בעצם מרד ובסופו של דבר, כמו שהרב רוזן הזכיר, חזרה מלכות לישראל מעל 200 שנה, מה שהרם אומר בכותרות של הלכות חנוכה. אבל אני מרגיש שכביכול יש פה איזשהו סימן מלמעלה. זאת אומרת, ההיטאות הדילטטה באמת היא קיימת. היא הגבורה, היא ההשתדלות, היא מסירות הנפש. אבל היא מאפשרת את הגילוי שמקורו בקודש הקודשים, ששכינה כביכול יצאה מקודש הקודשים והייתה אפילו על המנורה, על הנר המערבי, וזה עדות ששכינה שורה בישראל. ולכן אותו אור שאנחנו אמורים להאיר, ואני אסיים בעוד נקודה אחרונה, מצאנו בכמה וכמה מפרטי המצווה שחלק מן הראשונים באמת קושרים אותה באופן ישיר אל המנורה במקדש, למטר מותר השמן שיש בו דין של הקדש, למען לא להשתמש לאורה. למשל, מורי ורבי ראודישן בא ואמר פעם, מדליקים בין הארבעים. מה פתאום מדליקים בין הארבעים? כמו שהמנורה במקדש, הוא מדליקים בין הארבעים. זה שהמנורה בבית כנסת, שמים אותה בצד הדרומי. בצד הדרומי, לא בצד ההפוך של ארון הקודש. מה זה בצד הדרומי? כמו שבמקדש היה בצד הדרומי. זאת אומרת, יש כמה וכמה פרטים של קיום המצווה שמתקיימים גם כביכול היום בבית, והרב חרלה באמת, אני אומר שבעצם כל איש מישראל הוא בבחינת ממלכת כהנים ואוי קדוש, וכאילו בחג הזה כביכול הקדושה עוברת לבית של כל אחד, לכן זה נר איש וביתו. מצאתי גם ברב צדוק הכהן מלובלין דבר מאוד מעניין, הרי הוא מזכיר את הגמרא על, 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 על מזוזה משמאל, ומנורה, מזוזה מימין וחנוכה משמאל, והוא מוסיף שם ציצית. מה העניין ציצית לשם? אני מזכיר שציצית זה בגד של ממלכת כהנים וגוי קדוש, כי יש ציץ של הכהן הגדול, והציצית זה הבגד של כל אחד ואחד מישראל. אז חנוכה בעצם זה אחד החגים שבו באופן מובהק לוקחים את התכנים של המקדש ומעבירים אותם באופן מעשי כל אחד נר איש וביתו. יהי רצון שאנחנו נזכה על ידי האור שאנחנו מדליקים בביתנו ועל ידי המקדש שאנחנו עושים בביתנו, שגם הקדוש ברוך הוא מצידו ירצה שגם המקדש הכללי והגדול בעזרת השם יואר לנו. כל היסוד של תורה, של תורה שבעל פה שמאירים כולם, שמתחדש דווקא במקדש, כל ההקבלות שבין הכפורת לבין המנורה, על האור מלבלה, על הדיבור של הקדוש ברוך הוא מלמעלה, לבין האור מלמטה, הם משתייכים לעניין הזה. טוב, אנחנו רק, לפני שנצא, אנחנו מבקשים קודם כל מהקבוצה של הרבנים, אנחנו רוצים רק מחילה, אנחנו רוצים פה תמונה, לצלם עכשיו, אז נצטלם אחרי זה, גם ביקשו להזכיר כאן כמה חולים, אנחנו נזכיר כבר שהשוכן במקום הזה ירחם על יוסף חיים בן מזל טוב, אפרת אביה, אפרת אביה בת דבורה חיה, בת דבורה חיה, יצחק בן לאה, יצחק בן לאה, ציפורה, ציפורה בת אהובה רבקה, בת אהובה רבקה, ויהודה יורם בן קרן אור, יהודה יורם בן קרן אור, חיים תיאודרוס, חיים תיאודרוס בן חנמינה, בן חנמינה, מרים בת חיה, מרים בת חיה לאה, ורות נחמה בת רויטל, משה בן אשר, נסה ומוס בן נורי, אורלי בצביע, מרדכי צמח בן מזל טוב, רחל אסתר, אסתר בת אינדלד, משה שלום בן אמה, חלב את ג'וליה, יעקב בן טריבה, איילת רבקה בת, בתן יחיה, טוביה בן שרה, אפרים בן גיטל, שם, משה ישראל, בן האלה, ישראל ורחם עליהם, יוציאם מצרה לרווחה, מאכילה לאורה, משעבוד לגאולה, שתה בעגלה ובזמן צריך אמרנו, מי שבלח אותם יצריך למשה, אני לא יש לנו, הוא יברך וירפא את כל החולים, את עידן העשיים, ואת כל החולים. אבו שכולנו מתפללים להחלמתם, בזכר זה הקדוש ברוך הוא, ימלא רחמים עליהם, להחלימם, לרפותם,
חיותם, ישלח להם מלא רפואה שלמה מן השמיים לכל עבריהם ולכל גדולים. תוך שלח לו ישראל רפואת הנפש ורפואת הגוף עשתה בהגדל ובמה הקריב, נאמר אמן. בקור ובחום, שומרים ומאבטחים שמפני שלא יפגעו ביהודים, לפעמים גם משלמים, לפני כמה חודשים היה פה גם חייל ששוטר משמר הגבול שנרצח מצלף. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו מודים להם, הם יודעים שאנחנו מודים ומעריכים את המסירות נפש שלהם. בעזרת השם הם גם יבטחו את התפילה שלנו והם יודיעו לנו, בואו להתפלל, איפה אתם, למה אתם מחכים? בעזרת השם. שמסביר בו, שמסביר בו סדר וגאון וגאווה, גאווה לאומית. עוזר פה רבות, גם עוזר.